3, 4, ו... חג שמח, חג שמח. חג שמח ותודה שאתם שומרים עלינו. חג שמח ותודה שאתם שומרות עלינו. תגיד חג שמח. חג שמח. פסח שמח. חג שמח, ברוכים הבאים לרמת גלעד. מקום יפה, מלא ישראל, מלא צמחייה. כולם משתתפים ביחד, כולם חברים טובים. שווה לכם לבוא לגור. ואיך שכחת, אדם המצחיקה. חג שמח, ותודה שאתם שומרות עלינו. חג שמח, ותודה רבה שאתם שומעים עלינו, ממש צריכים אתכם וכל הכבוד לכם ממש. חג שמח, ותודה שאתם שומרות עלינו. אנחנו רוצים פה בשם התושבים לאחל לכם חג שמח ומקווים שאתם נהנים פה בשמירות. אם צריכים משהו בואו נביא לכם. תודה רבה שאתם שומרים עלינו, מקווים שאתם נהנים פה מהנוף, מכל השומרון פה. תודה רבה שאתם שומרים גם בשעות הקשות והקטנות של הלילה. שלום לכם חיילים יקרים, רק רציתי להגיד תודה שאתם נותנים לנו תחושת ביטחון, ואין כמו פסח באבט"ש, זה הדבר הכי כיף, אם לא עשיתם אבט"ש בפסח אז לא עשיתם את הצבא, ואני אומרת את זה מניסיון. ושיהיה לכם חג שמח ופסח כשר ומלא באהבה פה, יש פה אנשים מדהימים, שווים, ותהנו, בעיקר תהנו מהמקום ומהשקט והשלווה, ושהיא בזכותכם, ותודה. שיהיה לכם חג שמח ותודה רבה שאתם פה ושומרות עלינו כל הזמן. חג שמח! מירני, מה אוהבות אתכם? חיילים האהובים והמקסימים ששומרים עלינו בכל היישובים המדהימים פה, שיהיה לכם חג שמח ובהצלחה, ותדעו שאנחנו אוהבים אתכם, ותודה רבה שאתם שומרים עלינו. ברור שהקדוש ברוך הוא שומר, אבל אתם השליחים שלו, אין עליכם, באמת. ואם אתם צריכים... בוקר טוב לבנות של השלמת חיל חינוך לקורס קצינות, שיהיה לכם בהצלחה. אנחנו מאוד מאוד שמחים שבאתם פה לשמור עלינו ולהתארח אצלנו, ואנחנו מאחלים לכם קרני שומרון בהצלחה בהמשך הדרך. שיהיה לכם חג שמח! חג שמח ותודה שאתם שומרים. חג שמח!